לילה טוב, כתבי הרב, אורות התשובה, פרק י"ד, ואנחנו מתרגשים, צריך להגיד כמעט מועדים לשמחה, אנחנו בערב פסח, וזהו, מחר שורפים את החמץ, אז התרגשות גדולה, ליל הסדר, וואו. אז זה זמן טוב לעשות תשובה, הרי כל הסיפור הזה של בירוע חמץ, זה הרי לגמרי לגמרי קשור לתשובה, החיפוש בבתי ה... חיפוש בתוך הסדקים והחורים שבמציאות החיצונית הרי הוא רק משל לחיפוש הפנימי שצריך לעשות. קיצור, מתאים, מתאים גם כאן אורות התשובה, או שזה מתאים בעצם כל הזמן. ואולי אני אצאת להזדמנות לומר, אולי ראיתם כבר שאני מתכנן בחול המועד ביום חמישי בשעה 20:30 בערב לעלות לזום וגם פייסבוק לייב ללימוד וקריאת ולימוד שיר השירים, שזו המגילה שרלוונטית לתקופה הזאת, לפסח במיוחד, מזווית קצת לא שגרתית. אז בגלל זה אני ככה מרגיש את הקריאה הזו לעלות. אז נשמח לראותכם, נשמח שתספרו למי שאתם רוצים. וזהו, ואני משאיר פה בלי נדר את הקישור לזום. אם אתם בפייסבוק, אז אתם תקבלו כנראה, מן הסתם תוכלו למצוא בפרופיל שלי את האירוע הזה ולהירשם לו. ואם אתם ביוטיוב, אז אני משאיר פה את הקישור לזום. טוב, אז זה משה בשורות טובות, ואנחנו באות למתחת שהיא אחת לפני האחרונה בפרק י' ד' שלדעתי לא היו כל כך הרבה שיעורים בשום פרק גם לא מהארוכים של אורות התשובה. קצת צריך פענוח פה, אבל נראה לי שהגעתי לזה. יש שהרוח נופל בקטנות ואין האדם מוצא בנפשו נחת רוח מפני מיעוט המעשים הטובים שלו, ומפני חשבון עוונות, ומיעוט שקידת התורה. התופעות הטובות האלה שקשורות כולם למיעוט, או רובן למיעוט, מיעוט מעשים טובים, מיעוט שקידת תורה, מביא לאיזשהו דאון כזה, שהוא יכול להיות במצב רוח, הוא מוצא... כתוב שזה יכולה במצב רוח, אין האדם מוצא בנפשו נחת רוח. אמרנו כבר שהשמחה קשורה בתת מודע לפחות למצב המתוקן של הנפש. אם אדם מדוכא, אז הוא צריך לפשפש באמת במעשיו, לראות מה מדכא אותו בעשייה שלו, שכנראה לא מספיק, צריך תשובה. בכל אופן, אבל פה יש איזה רעיון מזווית מעניינת, וצריך האדם להתאמץ בסוד המחשבה. יש פה איזה עניין שקשור, על זה אני מדבר את האות הזו, שיש בו עניין של להתחזק בעניין של מחשבה. וואלה, להפעיל את השכל. כי זה אחד הדברים, זה חלק מהעניין, כמו שבתשובה יש עניין של תפילה, אז יש גם עניין של מתברר להפעיל את השכל. למה? וידע כי המבין דבר מתוך דבר, עכשיו הוא מצטט פה, וכל האות הזו באמת מבוססת על מאמר בזוהר, זוהר נסו, אם אני זוכר נכון מה שראיתי שם. וידע כי המבין דבר מתוך דבר, מחשבה דילה חשיב כמי קודשה בריחו מכל קורבנין ועלבן. ובעברית, כי המבין דבר מתוך דבר, זה אמנם בעברית, אבל בעצם יש פה איזה פענוח, כי מבין דבר מתוך דבר זה שם קוד לספירה מסוימת שנקראת בינה. לא נעריך, חוכמה זה יותר כאילו הידיעות עצמם, אבל הבינה זה הכוח המחדש שמתוך מה שיש בחוכמה, אז הוא מבין דבר מתוך דבר, ולכן הוא מייצר בעצם תובנות חדשות, ולכן הבינה גם נקראת אימא בקבלה. בכל אופן,
זה התרגום במרכאות של המבין דבר בתור דבר. אז הוא אומר, אז כתוב בזוהר, שהמבין דבר מתוך דבר, זאת אומרת מי שמקושר בבחינת הבינה, מחשבה דילה, המחשבה שלו, הרי הוא אמר שאנחנו צריכים לחזק כוח המחשבה, מחשבה דילה, חשיב כמה קודשה בריחו, חשובה לפני הקדוש ברוך הוא, מכל קורבנין ועלבן, מכל הקורבנות והעולות, פשוט ככה. יש משהו בבחינת הבינה, יש משהו בבחינת הבינה שקשור לתשובה ולשופר, כמו שנראה בהמשך. זה הכל, הכל, הכל לגמרי, לגמרי הרמוני ומושלם ומחובר ומקושר, בדרכים שאפשר להסביר ובדרכים שקשה להסביר, אבל זה, בכל אופן זה ככה. מכל מקום, בחינת הבינה, יש בה איזה משהו שהוא, מישהו קשור לבינה, המחשבה שלו נחשבת יותר מכל הקורבנות והעולות. אם כן, יש למחשבה קדושה וציורים שכליים עליונים, אומר הרב, כל סגולות הקורבנות וכל סגולות העבודות המעשיות השייכות להם. זהו, אז כשאדם מתעורר בממורת, מתעורר במחשבה, אז... אז יש למחשבות שלו סגולה של הפעולות האלה שקשורות לבית המקדש דווקא, מעניין. והוא הדין כל סגולות התורה המעשית של הפה ודיבור של גופי תורה המכוונים כנגד הקורבנות ונמשכים מהם. גם הלימוד, לכאורה הלימוד בענייני קורבנות, גופי תורה מכוונים כן לזה קורבנות, אז גם כן, יש להם את הסגולה של הקורבנות עצמם כאילו. כל זה למה? לדעתי, אם אני מבין נכון את הפסקה הזאת, בשביל שתי אופציות. אופציה ראשונה, ככה אני מבין את זה. והתחזק מאוד במה שלפעמים יש שמיעות המעשים והלימודים בפועל, בא לו רק מפני נטייתו הגדולה לרזה דמחשבה. יש פה איזו הבנה שלפעמים בן אדם מבין, עושה את כל המהלך, שהוא מבין שהדיכאון שיש לו זה בגלל שמיעוט מעשים, והמיעוט, אבל זהו שהמיעוט מעשים הזה, ושצריכת עליו תשובה, אבל המיעוט מעשים הזה באמת, מה שהוא יכול להתחזק, שזה יכול להיות, יכול להיות שזה בגלל שהוא פשוט מטבעו, פשוט יותר מדי מחובר עם סוד המחשבה, אז כאמור, אני עוד פעם מקווה שאני מבין נכון, אז זאת אומרת שבעצם מכיוון שהוא מחובר לסוד המחשבה, אז בגלל זה הוא לא, באיזשהו מקום קצת, זה קצת מונע ממנו את המעשים עצמם. כי אם המחשבה יש לה את הסגולות שהן אפילו יותר מאשר הקורבנות ועולות, אז בעצם זה יותר טוב מהמעשים, אז הוא לא עושה בגלל זה. וזה יכול להיות נחמה. אני חושב שעכשיו אופציה שנייה, ויכול להיות שהרבה חלקים מנפילותיו, אני חושב שזה סוג אחר. בהתחלה קראתי את זה כאילו זה המשיך של אותו דבר, אבל לדעתי אז זה לא מובן. אני חושב שדובר פה על אופציה ב'. יכול להיות שהרבה חלקים מנפילותיו הם באים מפני שלא יחשיב כראוי את יסוד מחשבתו. זה לא אותו הבן אדם. יש בן אדם שיש לו נטייה גדולה לרזה דמחשבה, ואז הוא לא עושה. ויש בן אדם שהפוך, דווקא בגלל שבמקרה הזה הוא לא יחשיב את יסוד מחשבתו. על כן יתאמץ יותר בבינה פנימית להבין דווקא הבינה. כי תיקון העולם כולו ופועת כל הנפשות כולן, הכל תלוי ביסוד המחשבה, אבל הוא בעצם מתכוון פה, אז יסוד המחשבה, אם ככה זו בינה, שבאמת כוח התשובה, כל ענייני התשובה קשורים סביב הספירה הזו, שיש בה 50 שערים, ואמרנו את זה כמה פעמים, וביובל, זה אחד הפרשות שמאוד, שאפשר, מאוד גלוי העניין הזה, שם מתגלה העניין הזה, הוא רמוז בצורה עבה מאוד, שבשנת היובל תשובו איש לאחוזתו, כי בחינת החמישים גורמת לתשובה איש לאחוזתו, לשוב איש לאחוזתו זה לשוב בתשובה, אז הבינה שמה היא משחקת. על כן התאמץ יותר בבינה פנימית להבין, כי תיקון העולם כולו ופועת כל נפשות כולן, הכל תלוי ביסוד המחשבה, אני אומר שווה בינה,
וירומם את מחשבתו עד כמה דאפשר לו, ויתעלה לתשובה מאהבה פנימית. הפסוק שהוא מסיים בו, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהליכון. למה הוא משבץ פה פתאום פסוק שאנחנו אומרים אותו בתקיעת שופר, פסוק מתהילים שקשור לתקיעת שופר? כי באמת המאמר הזה בזוהר הקדוש מדבר שם מפירוש על השופר, והשופר גם הוא בא מהבינה ליודעי חן. ולכן הבינה שם, אבל הוא כאילו, אנחנו מבינים את זה עכשיו כפשוטו כבמרכאות, כי בינה זה להבין. אז התשובה קשורה גם לא במובן מופשט רק הספירת הבינה, אלא פשוט תכלס בלהבין, להתחזק בהבנה. ואז הנה חינמי, זה יופי, מי שמבין, אז באמת המחשבה שלו נהיית יותר מכל קורבן ועולה, אז ממילא זה, עוד פעם, זה תיקון שמתקן את הריחוק שלו. אז כן, אז מה למדנו? אז למדנו שיש פה עניין שכלי חשוב בעניין של התשובה. אני מרגיש, מדבר אליי ככה עכשיו, שכאילו לשבור את הראש במחות, כן, לא לוותר על זה, להגיד אני לא מבין, לא, להשתדל כמה שיותר להבין דבר מתוך דבר, כי זה חלק מהתהליך. אני רוצה להגיד אפילו אולי בזהירות, אפילו אם לא יבין, אבל הוא עושה את ההשתדלות הזאת, והוא עושה את זה בגלל תשובה, בגלל שלהבין דבר מתוך דבר, זה קשור לתשובה. מעניין, כן, צריך לחשוב על זה. לחשוב על זה איך שכשאנחנו בתורה מנסים להבין דבר מתוך דבר, אנחנו בעצם מקיימים משהו שקשור לתשובה. מעניין. טוב, זהו. אז כאמור, שיהיה פסח כשר ושמח, ונשמח לראותכם בלימוד שיר השירים ביום חמישי. היה טוב.